זהו, זהו, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ואת חנה הצדיקה, שהם חוגגת יום הולדת. שהקדוש ברוך הוא, בעזרת השם, שהניסיון הזה יהיה הניסיון הכי גדול בחיים שלך. לא יהיה גדול ממנו, הוא יהיה הכי קטן בעולם. השם יברך אותך בהרבה הרבה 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 מזל טוב, ובהרבה הרבה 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 מזל, ובהרבה הרבה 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 הסתפקות. השיעור היום זה על מעלת ההסתפקות, שהיא המעלה. אומרים רבותינו, אם ישיגיה, אם תשיגי אותה, אם אנחנו נשיג אותה, ישיג את כל הטובות שבעולם. מי שמשיג את המעלה הזאת, מעלת ההסתפקות, הוא משיג את כל הטובות שיש בעולם. למה? כי הכל כלולים בה. הכל בתוכה. כי כאשר לאדם מעט יש בידו, יש לו קצת בידיים, אז מחשיבו כאילו רבות בידו. יש לו עכשיו קצת, הוא כזה מסופק שהוא מרגיש, יש לי הכל. וכאשר בהרגשתו ובנפשו, ונפשו מסופקת, בוודאי שלא השאלה מה יש לו, אלא מה תחושתו ומה הרגשתו שיש לו והשיג. יש אנשים לצערי אני אומר את זה חס שלום, לא בשביל לרדת על מישהו. יש אנשים שלצערי, לא משנה מה יש להם, אף פעם לא מספיק להם. אז אדם כזה, אפילו יהיה לו, תודה אילן צדיק, אפילו יהיה לו את כל הטובות שבעולם, יהיה לו את כל העושר שבעולם, את כל העון שבעולם, את כל החברים הכי טובים בעולם, לא יודע מה יש לו הכל, מה הוא מרגיש תמיד? חסר. הרי יהודי על מה מברך? מה זה בורא נפשות? על מה אתה מברך? שחסרונן על כל מה שברא להחיות בהם נפש, כל חי. על מה אתה מברך? על חסרונן. מה זה חסרונן? על החוסר. מתי אדם יכול לברך בורא נפשות? מתי אתה יכול להיות בריא בנפש? מתי אתה יכול להיות בורא נפש? מתי אתה יכול להיות בריא בנפשך? מתי יש לך בריאות בנפשך? מתי אתה יכול לברות דברים טובים? מתי אתה יכול להיות נפש בריאה ונפש איכותית? שחסרונן. שגם שיש חוסר אתה לא מרגיש בו. אתה תמיד מרגיש שלם. וזה רק למי שקנה את מידת ההסתפקות. אם אדם לא קונה את המידה הזאת, אם הוא לא מבין שזה המידה, פה לשים בפנים, לקחת מקדחה, לקדוח פה בפנים, סליחה שאני כן, במטאפורה שלא עשו את זה בבית, כן? אל תנסו את זה בבית. לקדוח פה חור ממש חזק, כמה שיותר חזק, חור ממש עמוק, ששמים דיבל ומזה, לשים איזה את הדבר הזה, תסתפק ותסגור אותו. אם ככה, אתה בשפחתל, תסגור אותו. שבפנים יהיה לך במוח, תסתפק. רואי, אדם שמסתפק, אדם שמסופק, זה אדם מאושר. זה אדם שקל לו לחייך. למה? קחו דוגמה הכי יפה בעולם. ילד עני. ילד שלא יכול להרשות לעצמו לקנות עצמו בגדים. ילדה ענייה. לא יכולה להרשות לעצמו לקנות עצמו בגדים. אם היא תסתכל כל הזמן על החברות שלה, כולם קונות, כולם מתלבשות בחדש. הנה היא קנתה לעצמה עכשיו סמלה חדשה. הנה היא קנתה עכשיו חצאית חדשה. ואני אין לי לקנות. אני לא יכולה להרשות לעצמי. אין לי אבא שיכול להרשות לעצמו. אין לי אמא שיכולה להרשות לעצמה. אני גם קטנה בת 15-16, אני לא יכולה לצאת לעבוד, אני באמצע הלימודים. ואני כל היום עם אותה סמלה, עם אותה חצאית, עם אותו חולצה, עם אותו דבר. הארון שלי לא צריך 6 דלתות, מספיק לי 2, זה יותר מדי. כך אחת כזאת, עם כמה חולצות בודדות, כמה חצאיות בודדות, ממש, מכל דבר אחד ואחד. זוג, 2 של נעליים. תארו לכם שבמידות שלה, הפנימיות שלה, היא אדם לא מסופק.
היא עכשיו רואה את החברות שלה כל יום מתחדשות. מה יקרה לה? קינה? תחרות? התמודדות קשה עם עצמה? צער? עצב? דכדוך? שאלות? כפירה? כל הזמן היא תרגיש חסרה, לא מאושרת. כל הסיבות שתראו אותה בנפילה, כל הסיבות שתראו, סיבות שתראו אותה בקנאה, כל הסיבות שתראו אותה פתאום נטרפה בשנאה, כל הסיבות האלה שתראו אותה בנפילה מטורפת, ממש מתנהגת כמו... זה כי היא לא מסתפקת, כי היא לא מסופקת, כי אין לה את מידת ההסתפקות. כי אני מכיר אנשים שגם להם אין את האפשרות, אבל הם מחייכים. הם אומרים לו, אני מכיר ילדים בני 16, צדיקים. הוא אומר, מה, ולסבא רבא שלי היה ארון בגדים משלו? ילד, אומר לי, זה מחזק אותי. אומר לי, מה, לסבא שלי, רבא שלי, היה יותר משניים, שלושה סגנונות של חולצה או... מה כבר היה לסבא שלי? בוא תגיד לי אתה. מה, והוא לא חי? אומר, אני, החלום שלי זה לחיות כמו סבא שלי. אחד, אין לי. שתיים, גם לסבא שלי לא כל כך היה. והסבא שלי היה בן אדם שנפטר בגיל 103. אדם הכי מאושר בעולם. מה היה חסר לו? אני זוכר את סבא שלי עם אותה חולצה. יש לנו, הוא אומר, תמונות של סבא. בכל התמונות זה או החולצה המשבצות, או החולצה הכפתורים, הפסים. אותו דבר. לא ראיתי את סבא שלי עם לא אדידס, ולא עם נייק, ולא עם זיוף של הייק. לא ראיתי. לא היה לסבא שלי לא טומי, ולא טומי לי ג'ונס. וגם לא אח של טומי, גם לא הבן של טומי. אין טומי. ואבא שלי, סבא שלי היה מאושר. אם אתה מדבר עם ילד, אם אבא שלו קנה לו משהו לא מותג, בא לו למות. מה קנית לי, אבא? זה מה שקנית לי? הוא לא יודע זה שווה 300 דולר. איפה הסמל, הוא אומר? איפה הסמל? איפה הסמל? מה זה, אבא? מה זה? אין פה תנין? מה זה? אין פה איזה שני קרישים? מה נהיית לי, דייג? אבא, אין אוגו, משהו, בוס? מה קרה לנו? למה נראים איך שנראים היום? לא מסתפקים. לא מסתפקים. מי הבטיח לך? מי בכלל חייב לך שצריך, מי אמר שצריך להיות לך? או מי חייב לך משהו בכלל? מי אמר שחייב להיות לך ארון בגדים מלא? מי אמר שאם יש לך זוג נעליים אחד אז אתה מסכן? אני מכיר אנשים עשירים, עשירים אני מכיר. עשירים, יש להם, אני מאחל לכם שיהיה לכם גרם. גרם ממה שיש להם. יעני, אחוז אחד ממה שיש להם בכסף, אני מאחל לכם. אתם תהיו מסודרים לכמה דורות. הוא אומר לך, מה, אני אגיד לך את האמת, אני... השם נתן. אתה רואה אותו תמיד עם אותה חולצה. שחור לבן. בן תורה. אומר לך, נו, נו, נגיד ואני עכשיו, נו, נגיד ועכשיו, נו, נו. מה, זה עשה אותי מאושר? אני אקנה לעצמי עכשיו איזו חליפה ב-5,000 דולר. נו, מה, זה יעשה אותי יותר מאושר? אתה רואה אנשים, אנשים מסופקים. זה לא משנה כמה יש להם. זה מה שעכשיו קראנו. זה לא משנה כמה יש לך. זה משנה כמה הסתפקות בנפש יש לך. ואם יש לך את מידת ההסתפקות שבך, ובתוכך יש לך את ההסתפקות, דע לך, לא משנה מה יהיה לך. אתה תהיה מאושר ושמח בחיים שלך. כל התורה שלנו, ישוב יקר, כל התורה שלנו מלמדת אותנו איך להגיע לתכלית העושר, לנקודה שבה אתה יכול לשבת עם אחד ולהגיד, אני מאושר, טוב לי, כיף לי, לא חסר לי כלום. אתה יודע מתי תגיע לזה? ששורש כל המילים שאמרתי יהיו טבועים בך. כאן, תקדח, תשים בפנים במוח. יש לי הכל. מה שיש לי, מספיק לי. כשאתה אומר בן אדם, כשאתה רואה בן אדם שאומר לך, זה לא מספיק, כלום לא מספיק לו. זה אדם מסכן.
זה אדם אומלל. אני מרחם עליהם. אני רואה נשים היום, מתחתנות נשים. כל היום היא מחפשת מה הוא לא נתן לי. מה אין לי. מה אני לא זכיתי. למה אני לא קיבלתי. למה אותי הם לא הוציאו. למה אותי הוא לא לקח. למה לי הוא לא קנה. אישה כזאת, גם אם תבנה לה ארמון, היא אישה מסכנה. היא תעשה אותך מסכן, אם אתה בעלה. אבל היא בתוך עצמה, היא סובלת סבל של הרס עצמי. וזה מה שכותב הרב במקום. הוא אומר, ומי שחסר בו מידת ההסתפקות, סובל מהרס עצמי. אדם שאין לו את מידת ההסתפקות, הוא אדם שהרס עצמי טבוע בנפשו. ויכול אפילו את אשר יש לו, לאבדו. הוא יכול לאבד את מה שיש לו. כי הוא לא מסתפק במה שיש לו. הוא מסתכל על מה שאין לו. וברגע שאתה מסתכל על מה שאין לך, אז אוטומטית מה שיש לך אתה מאבד. אתה לפעמים נפגש עם אנשים. ילד על... ילד מסכן, יש לה... ילד חולה. לא בקו הבריאות. מסתכל על האמא, אני אומר לה, אשרייך, כל הכבוד לך, כל הכבוד לך. תאמין לי, כל הכבוד, איזה מסירות נפש עליו. אומרת לי, הרב, תדע לך, זו המתנה הכי גדולה שקיבלתי. ואני רואה ילד שהוא... לבריאות. אני רואה ילד שהוא לא... מסכן, ממש. הוא נולד ככה מלידה. אומרת לך, הרב, מה... אני מסתכלת על כמה טוב הוא עשה לי בחיים. קודם כל הוא עשה אותי אמא. שתיים, שתדע לך, הוא ילד מיוחד. היה לי שיחה כזאת עם מישהי, ואני אומר לכם, יש לי דמעות בעיניים. איך היא אמרה לי? הוא לא ילך לסמים, הוא לא ילך לאלכוהול, הוא לא יפול בנידה. ו... כאילו, השם זיכה אותי, אז אני קצת מתמודד איתו, אז... אבל לא צריכה לדאוג לו מתי הוא יחזור, מתי הוא לא יחזור, עם איזה חברים הוא יצא. כל מקום שהוא יצא אני אבוא איתו, יש לו מחשב מולד. ככה אמרה לי, על כיסא גלגלים האלה. עכשיו אתה מסתכל על זה, מה אתה אומר? מסכנה, מרחם עליה, וזה, וואי וואי, לא עלינו, לא עלינו. יש כאלה, יש להם בכלל ילדים בריאים, אז תראה מה קיבלתי, זה לא יד שידע לך בן. וזאתי, תודה רבה להשם, אני רואה את הטוב. רבותיי, אדם שרואה טוב, זה אדם חכם. חכם זה אותיות, חצי, כוס, מלאה. הוא רק רואה את מה שמלא. הוא רואה את מה שיש. הוא לא מסתכל מה אין לי. כי אם הוא יתחיל להסתכל מה אין לי, זה טיפש. הוא יאבד את מה שהיה לו. כל העולם שלנו, כל החיים שלנו, כל פעולה ופעולה שאתה עושה, תמיד תדע, תסתפק במה שיש. אני אגיד לכם משהו ככה על עצמי, אני לא מעיד על עצמי, אף פעם ברוך השם, אף פעם לא מעיד על עצמי, אף פעם גם אין מה להעיד על עצמי. אבל די, לפעמים אני מגיע ל... אני אחרי השיעור שלכם, נוסע לשדה התעופה, אני בדרך למיאמי וניו יורק. בהתחלה אמרו לי, אתה תהיה באיזה בית פה, באיזה מקום פה, אולי באיזה מלון פה, אחר כך באיזה מקום פה, אחר כך באיזה מקום. ואני תמיד אומר, בעזרת השם, איפה שיהיה, כך שיהיה איפה לשים את הראש. תראו, אולי נעביר אותך פה, התקשרתי לזה פה, ובסופו של דבר, ואני ביישן, אני מתבייש להתארח אצל אנשים. זה לא הכי נעים, לא, אתה לא מרגיש חופשי. בכל זאת, אצל אורחים, ואני מאוד ביישן, אל תראו אותי ככה בשיעורים. והם צועק עם אח שאימם, וזה, ו... אני אדם ביישן, אני רק שמדליקים אותי, אז אני נדלק. אבל ככה אני אדם מאוד רגוע בביישן. ואז הציעו לי לבוא להתארח באיזה בית של אנשים מאוד מאוד נדיבים. ושם הזוג שומע אותי ואוהב אותי, והשתבח שם מולד, ואני כזה, באמת, אין לי בעיה, אני אדם מאוד חברמן, שאתה בא, אני מאוד חברותי, אני מאוד אוהב חברה, אני לא אוהב להיות לבד, אני אוהב אנשים טובים. ההפך,
אף פעם לא ללכת, נגיד, לבד לאיזה מקום. אני אוהב ללכת עם עוד זוגות, עם עוד חברים, עם עוד חברה. אני לא אוהב לבד. גם לבד זה... אפילו היום במדינה מבינים שלבד לא משתלם. כל מי שלבד תקוע בבקע, כל מי שיש לו איתו כמה אנשים נוסע בנתיב הציבורי. יותר מהר שאתה בח שמולד. זה מוסר. אני בשבילי תמיד אני אומר. זה, הנתיב הציבורי זה מוסר. הנתיב ציבורי זה מוסר לחיים. מה המוסר? שאם אתה לבד, אתה תמיד תהיה תקוע בפקק. אבל אם אתה יש את עוד אחד, ואפילו עוד שתיים, אם אתה שתיים פלוס, אתה בכלל, אם אתה שלוש פלוס, עשה חופשי. תמיד ככה, אם אתה דואג לעוד אנשים, חופשי. כמו בחיים. חיים זה כמו נתיב ציבורי. ככל שתיקח איתך יותר ותיתן אנשים יותר לנות, תעשה מצווה עם יותר אנשים, תעשה חסד עם יותר, יהיה לך הרבה יותר קל וחופשי. ככה זה אצל הקדוש ברוך הוא. כמו הנתיב הציבורי. אז אני... אחר כך אמרתי לעצמי, טוב, השתבח שמו לעד. אני אדם מסופק. לא משנה איפה אני ישן. על אחת כמה וכמה עשיתי חושבים עם עצמי, עוד אנשים טובים, אז קצת פחות פרטיות, קצת פחות חופשיות. אבל זה לא מובן מאליו בחיים שככה אוהבים אותך. לא מובן מאליו בחיים שככה מכבדים אותך. היום לא מובן בחיים שמערכים אותך, ונותנים לך מקום לישון. עוד מכינים לך אוכל ביתי חם, ואני מאוד אוהב אוכל, שתבח שמולד, אי אפשר להסתיר. הכל בחיים אפשר להסתיר. אהבה לאוכל, רואים שאתה אוהב לאכול, השתבח שמולד. אז אני ממש אוהב לאכול, השתבח שמולד, והשתבח שמולד. רבותיי, אם מישהו רוצה לפתות אותי ממשהו, יפתה אותי במאכל. אז איך כתוב בבא מציע פי וב? איך נשותיו של שלמה המלך רצו לפתות אותו להגיע אליו? איך? מה עשו? כמה נשים היו לו? כתוב מאלף נשים אחת, לא? לא מצאתי אחת מאלף, אבל מה? איך הם פיתו אותו? איך הם גרמו לו שיבוא לאכול, לבוא אליהם? אומרת הגמרא, במציע פי וב, הכינו לו מאכלים ותענוגות. מה התענוגות? מטעמים. שיהיה לו אוכל טעים, בישולים, אחת הכינה לו מפרום, אחת הכינה לו, אני יודע, קוסקוס, אחת הכינה לו זה, נגיד אם זה גרוזינים, אז הכינו לו חצ'פורי, אם זה קפקזים, אז דושפרי, אם זה מרוקאים, אז אושפלו, פלוב, סמסי. כל אחד במקום שהיא באה, אם זה אשכנזים, אז זה גפילטה פיש, אני יודע מה שם, אולי בלי הפיש, אבל השתבח שמולד. כל אחת המאכל שלה, כדי מה להביא אותו, ככה רצו, כל אחת, אומרת הגמרא, זאת הייתה מכינה, גם השנייה הייתה מכינה, היו מבשלות, תורחות, כדי שאולי היום יבוא אליי, השתבח שמולד. אז אני עשיתי עצמי חושב, אמרתי, מה, כל זה ואני יכול לסרב? אי אפשר לסרב לזה. למה? אנשים כל כך טובים, כל כך נדיבים, כל כך אוהבים, זה לא כל כך מובן מאליו בחיים. ואמרתי לעצמי, רונן, אני מדבר עם עצמי, כן? משתף אתכם איך אני מדבר עם עצמי. ולעצמי, רונן, מה אתה? הרי לא משנה לכם מלון כזה היה, בבית ההוא, באיזה בניין, לא, זה מה משנה לך איפה? אתה עיקר שלך מקום לישון? כן. שאלתי עצמי, אז מה, למה לא? כי אתה קצת מתבייש. אז מה? מה, הרווחת? מה? שער אמרתי לעצמי, זהו, מה, אני אחד כזה אכפת לי איפה אני יושן? אני בחיים שלי ישנתי בארמונות, והייתי גם ישן במרתפים. אני ישנתי בחיים שלי במיטה של מזרן של 20,000, ובחיים שישנתי במזרן של 290 שקל. ואני רוצה להגיד לכם משהו, מי שלא מסתפק גם על מיטה של 30,000 שקל, לא ירגיש מאושר. אבל מי שמסתפק על מזרן של 290 שקל, אם יהיה לו מזרן של 500 שקל, הוא ירגיש עשיר, הוא ירגיש מיליארדר. כי אדם שמסתפק יש בו את כל המעלות שיש בתורה. את כל המעלות. אני רואה ילדים לפעמים, אני... ואני אשתבח שם מולד. אני רואה ילדים, רואי, איך קוראים לך צדיק? שחר, אני רואה ילדים. מסופקים. הכל טוב להם, אין להם תלונות. אני אומר, איזה אושר זה לגדל ילד כזה. כי לא תמיד יש לאבא לתת.
אז אם האבא נותן, אז הילד מודה לו 1,000 פעם, מרוב שהוא מסופק, הוא 100 פעם אומר תודה. אבא תודה, אבא תודה, אבא תודה, כי הוא מסופק. ואם אבא לא נותן, הרי הוא מסופק, אז... אבא, תודה על מה שהבאת אתמול ושלשום. אבא, אני אוהב אותך, לא שוכח לך מה עשת בשבילי. ילד מסופק, אתה מגדל ילד מסופק, ילד עם סיפוק. ילד לא מסופק? קנה לו כל יום בגדים. קנה לו כל יום דברים. והוא תמיד ירגיש, אבא לא קנה לי מספיק. אחד הצרות הכי גדולות בעולם שלנו, בתקופה שלנו, עם כל האינסטגרם וכל הפייסבוק וכל הטיק טוק וכל הגיהנום הזה, אין סיפוק. אין סיפוק. אישה עכשיו חזרה מאיזה מקום, אכלה, נהנתה. איזה חברה שולחת לתמונה שהייתה באיזה מסעדה שהיא עוד לא הייתה. היא מרגישה עכשיו לא מאושרת. היא מרגישה עכשיו, הקדוש ברוך הוא אולי לא אוהב אותי. היא מרגישה עכשיו, חסר לי. היא מרגישה עכשיו, אין לי מזל. היא מרגישה עכשיו, למה אני לא זכיתי? למה אלוקים לא נתן לי בעל כמוה שכל יום מקום חדש? אני עכשיו הייתי מסעדה, אבל לא משהו, וגם פעם בחודשיים הוא מוציא אותי. אבל נהנית. כן, נהניתי, אבל תראה איפה היא הייתה. תראה איזה מקום היא חוותה. אני לא בטוחה שאני אצטרך לחוות את זה. ומה זה? זה מצער, ברור שזה מצער. כי את לא מסופקת. לא מסופקת זה ארץ עצמי. לא מסופקת זה לא משנה מה יש לך, את מרגישה שאין לך כלום. רוב האנשים שנופלים לסמים ואלכוהול, זה אנשים שמרגישים לא מסופקים מהטבעי שהם חיים בו. הוא רוצה משהו מעבר לטבע. הוא רוצה לצאת מהאטמוספירה. הוא רוצה להרגיש קצת שונה. הוא רוצה להרגיש משהו אחר. הוא רוצה איזה סיפוק, איזה ריגוש, משהו שהוא לא חווה אותו, שהוא לא מסתפק במה שיש לו בלעדיו, אז הוא נופל לדברים האלה שלעולם לא יספקו אותו. הם יספקו אותך עכשיו, באותו רגע שהשתמשת, אבל בבוקר אחרי שנגעת ועבר לך הכיף הזה, הסבבה הזה, ההי הזה, אתה קם לבוקר ריקני פי מיליון מהרגע שלפני שנגעת. ואיך הגעת לרקנות הכי גדולה בעולם? כי אתה לא מסופק מכלום בעולם. אתה לא מסופק. אין לך סיפוק. אתה לא מסתפק. בכל דבר בחיים. אתה עובד בעבודה, אני מרשים. תגיד לי, אתה משוגע. בדור שלנו יש לך עבודה מסודרת. פרנסה טובה, תגיד תודה. אני מגיע לי יותר. אבל למה? תשאר, טוב לך, מקום צנוע, מקום טוב, אין לך שם יצר הרע, אתה לא... כן, אבל אני במקצוע שלי, בידע שלי, במוח שלי, ביכולות שלי, מה שמקבל שם זה לא רבע מה שמגיע לי. אני עושה לו טובה, אני מפסיד כסף שאני רוצה לעבוד שם, הוא אומר לך. אני אומר לו, אח שלי, אבל טוב לך, אבל הבית טוב. כן, הוא טוב עד הכסף. למה, מה, הוא קמצן? לא, הוא משלם לי מעט, כמה הוא משלם לך? 9. התשע זה יפה כפרה עליך. אם אתה אדם מסופק, 9 מספיק. אם אתה לא מסופק, גם 90 לא יספיק לך, קוש קוש. לא, לא, אני אחד ששווה לפחות 20. אחד כזה שמרגיש ככה שלא מסופק, הוא יגיע למקום שנתנו לו טיפה יותר, ושם הוא אחר כך ירגיש שמגיע לי עוד יותר. ובסוף הוא תמיד ירגיש שאני, הוא לא ירגיש שלם עם עצמו. הוא תמיד ירגיש, דופקים אותי, נצלים אותי, עושים לי, לא מעריכים אותי? אני, מה, אני לא שווה מספיק? אני, הוא במלחמה אחד, הוא כל הזמן עם עצמו. למה? לא מסופק. לא מסופק. קח את המידה הזאת, פרוס אותה לכל החיים שלך. חברים, בגדים, אוכל, שינה, לינה, טיולים, יציאות. ילדים, הורים, עבודה, שותפים, אחים. אם אתה לא מסופק, אתה תריב עם כולם, אתה תריב עם עצמך, אתה תריב עם העולם, אתה תקנה, אתה תתאפלק, אתה תתחרפן, אתה תשתגע, אתה תסתכסך. אתה בסופו של דבר תשאר לבד. אתה תהיה תקוע בפקק. כי אתה לא מסופק. אתה לא מסופק. מה ההבדל בין הדור שלנו לדור הקודם שלנו?
פעם לא היה כלום, אחי היקר. היום יש הכל ואין כלום. היום אישה, אם לא מוצאים אותה פעם בכמה זמן, היא מרגישה, הוא לא אוהב אותי. אם הוא לא קונה לי מדי פעם דברים, אז הוא לא אוהב, הוא לא אכפת לו ממני, זה לא נכון. ואם אין לו, ואם הוא לא חשב על זה, סופו של דבר, הוא הולך מפרנס אותך? כן. הוא הולך עובד למענך? כן. הוא אבא טוב לילדים? כן. אם את באמת צריכה משהו, הוא לא מתקמצן עלייך? אף פעם לא. אתם מדי פעם יוצאים לאכול? כן, לא אומרת שלא. מדי פעם אפילו גם טסים? כן. לא, הוא בקטע הזה הוא בסדר. נו, אז מה את רוצה עוד? לא, תראה את ההוא, הוא לוקח את אשתו, והוא לוקח את אשתו, ואשתו של זה נוסעת מדי פעם לפה, ומרשה לעצמה את זה, למה איתי זה לא קורה? למה לי זה לא? למה אני לא? למה לי אין? למה לי? לי, ילה מדיוד, למה מדיוד תף, ינחש. מה זה חטא האדם הראשון? היה חסר חנה צדיקה, ילדה קדושה וצדיקה, השם יזכה אותך לבן תורה, שלפני הכיפה והזקן יהיה בעל מידות טובות, Amen. יהיה ענוותן, יהיה אדם עם משתבח שמו לעד, עם ענווה גדולה, Amen. שיואב יכבד אותך, Amen. ויהיה לו מידת ההסתפקות, Amen. אם לא יבואי לו. אני שואל אותך שאלה עכשיו, כן? מה היה חסר לאדם הראשון? בבקשה, תפרטי לי. אני בינתיים אברך, ככה אברך ברשותך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. מה היה חסר לאדם הראשון? את יכולה למנות לי מה... תגידי לי, מה היה חסר לו? מה היה חסר לו? שחר, מה היה חסר לו? עזר כנגדו. רואי? הסתפקות. אז אתם עניתם כולכם תשובה נכונה, עכשיו נשאל אתכם שאלה הפוכה. מה לא היה לו? בסדר, בוא נגיד ככה, בהבנה המטאפורית, מה היה חסר לו? עזוב, ביום-יום, מה היה חסר לו? היה לו בשר? מה בשר? על מה הייתם אוכלים אתם אוכל כזה? מלאכים היו מאכילים אותו עם מזלג וסכין. שמים לו סינר ומאכילים אותו בשר ויין. יש יותר מזה? היה בגן עדן. אנשים נוסעים לתאילנד, שזה גיהנום, אומרים לך, איזה גן עדן. היה בגן עדן. הקדוש ברוך הוא ברא אותו, ממנו יצא, מאפר באת, אני אסתיז אותך, אין לך אבא. אני כביכול האבא שלך. יש יותר מזה. מלאכים מאכילים אותך ועושים רצונך, בציווי שלי, מה שתגיד קדוש. יש יותר מזה. אתה טוען שאתה קצת לבד, אני מסדר לך מישהי. מביא לך מישהי חצי שלך. יש יותר מזה? אז לא חסר לך אוכל, יש לך את הכי טוב. לא חסר לך שתייה, יש לך את היין הכי משובח. לא חסר לך כל הפירות בעולם שאתם מכירים? מכל העצים תאכל, מכל הפירות והירקות. תהנה. מה שאתה רוצה אני מכין לך ומביא לך, יש לך הכל. מה כבר אדם מתאווה? בגדים? תקראו את המדרש, תראו את תנא דבאליהו, באיזה בגד הלביש אותו הקדוש ברוך הוא. יש אור חיצוני, אור פנימי, אור... יש בגד... איזה... לא, זה נכנס עכשיו לקבלה, אני... הקדוש ברוך הוא הלביש אותו בבגד הכי השתבח שם הולד. אוכל! מה כולם מתאווים? אוכל ושתייה, אוכל ושתייה הכי טובים. מה אתה רוצה משרתים? מלאכים משרתים אותך. מה אתה אוהב? מקומות עם נוף פסטורלי? גן עדן הבאתי לך. מה היה חסר לאדם הראשון? כלום! ואם תטען טענה שחסר לך, קבל ממני באהבה, מה? הכל שלך, אדם הראשון. אז יש לך הכל. ואז בא, למד יוד למד יוד תף, אומרת לו, יש פה עץ, היא מלא ואבא לה. משהו שווה,
משהו יפה, משהו טעים, קטלני, אתה לא... אומר המדרש, אדם הראשון, קודש הקודשים, שכולנו ניצוצות ממנו, שיש לו הכל מהכל בכל, מכל כל הטוב שבעולם. הקדוש ברוך הוא, הוא יושב בגן עדן של השם. הכל. אנשים יושבים פה, יש לידכם פה רטטוי, איך קוראים לזה? רטטוי. יושבים פה, אומרים לך, גן עדן, איזה אווירה, איזה אוכל, איזה הגשה. כל הכבוד. מלאכים מגישים לך. בטעמים הכי טעימים שיש בכדור. החייך שלך רוקד סמבה. אתה מפונק, אתה יש לך הכל. אומרת לו, חווה אומרת לו, איזה עץ, אימאלה. איזה טעם, וואו, וואו. אם תטעם, לא תצטער. אתה חייב לטעום. מה פתאום הוא הרגיש? שיש משהו שחסר לי. זה אומר המדרש. לא טעמתי הכל? יש משהו שלא טעמתי? אני צריך לטעום, מה זה? פתאום התחיל להרגיש חוסר. המדרש אומר, הרגיש בחוסר. אם חם לך, וחם, אתה כבר מזיע מרוב שחם לך. אתה שם על זה עוד מייל? למה לא? בסדר, קר בחוץ, קר. צדיק, שחר, קר בחוץ חיים שלי. קר. ואתה לבוש חם. ואתה כבר מזיע מרוב שאתה לבוש חם. האם תשים עוד מייל? למה? כי אתה מסופק ממה שיש לך, זה מחמם אותך. בסדר, לא צריך עוד. אם אדם הראשון, מכל העץ אשר בשדה, מכל העץ אומר לו קדוש ברוך הוא, תאכל, תטעם, תהנה, ויש הכל. ויש עץ אחד שהוא לא טעם ממנו, שהוא גם מסתדר בלעדיו. אז מה זה אומר עליו? שהוא נפל לחוסר סיפוק. נפל לחוסר סיפוק, ומהעץ הדעת שטעם, עץ הדעת שהוא טעם נפל. ועל החטא הזה משלמים עד ביאת משיח. שאדם זה אותיות, איזה אותיות זה אדם? א' זה אדם, ד' זה דוד, מ' זה משיח. מי זה משיח בן דוד? מה כתוב? הוא בא על חמורו! הוא בא על חמור. מה זה חמור? חמור זה החומר. הוא בא בתקופה של הכי חומר, שאנשים לא מסתפקים מהחומר, ואין להם סיפוק מהחומר, הוא בא על חמור. כדי להראות לך שתחמר את החמור, שלא הסתפקת, לכן נפלת לחומר. כמה צריך ללמוד את הנושא הזה? להתחיל להסתפק. יש לי, ברוך השם. אין לי, גם ברוך השם. השם נתן לי, שתפח שם מולד. ויש ימים שהשם לא נותן לי. אז מה, אני אבכה? מה, אני אשתגע? מה, אני אתחרפן? מה, אני אלך לגנוב? מה, אני אריב עם? אני אסתכסך עם? אני אאשים את? זה לא חיים. איך אתה מגיע לזה? שהפסקת להסתפק מה שהיה לך. שאתה כבר לא מסתפק. מידה רעה זו שאינה תבועה באדם, שהיא לא תבועה בו, היא נמצאת רעה בו, מחריבה את כל חייו. כל החיים שלך, חורבן אחד גדול. אתה בחורבן אחד גדול. אתה מחריב לעצמך את החיים. לכן קוראים לרבותינו, היא מהמקום של הרס עצמי, ששטן לימינו. אתה חי ויש מצדך השטן. כל היום לך, נו, תהיה עצוב, תהיה עצוב. תראה, יש לו לחיים, הוא קיבל, אתה לא. הוא קנה חדש ואתה לא. הנה, אתה עדיין נוסע באוטו הזה, והוא כל חצי שנה מחליף, השתבח שמו, פעם 530, פעם 730, פעם 930. הנה, הוא קנה מרצדס C, אחר כך זה בא זה, ואחר כך זה S, ואחר כך זה R, ואחר כך זה T, אחר כך זה TTT, וטו טו טו, וטפו טפו טפו, ולהתראות.
בטח, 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 תכף, תכף, אם אנחנו קצת... מידת ההסתפקות קשורה באמונה. אתה צודק חיים שלי, זה ענף מעץ האמונה. למה? אדם נופל באמונה. נגמר הסיפור שלו. הוא נפל במידה של ההסתפקות. הוא ירגיש פתאום, לא טעמתי. יש אנשים כן, אני אומר לך, אתם מכירים אותי אחרי השיעורים, אני לא הולך הביתה, אני נשאר עם אנשים. אני יושב עם זוגות. אנשים חושבים שהיום אנשים מתגרשים בגלל בגידות. רבותיי, אפילו לא חצי מה... אני אחרי שאני עובר את מה שעברתי בכל התשע שנים, רוצה להגיד לכם שחצי מהגירושים זה לא בגידות. יותר מחצי, 60-70% לא בגידות. הייתי בטוח בהתחלה ש-70-80% זה בגידות, בהתחלה הייתי בטוח גם 90. היום אני אומר לך שאולי 30-20% זה בגידות. אולי. הגירושים היום זה לא בגידות. הגירושים היום זה אנשים לא מסופקים. הוא לא מתאים לו, הוא חסר לו, הוא אין לו, או שהיא חסר לה, הוא לא נותן לה מספיק, הוא לא קונה לה, הוא לא מספיק לה. היא... מה אני ישבתי עם זוגות? היא אומרת לי, אני לא מסתפקת בו. מה אני אעשה? אני ישבתי ביבנה לפני תקופה מסוימת עם זוג, נשוי 12 שנה, ילדים. היא אומרת לך פנים, הוא יודע, לא, הוא רוצה אותי. זה אני לא מסתפקת בו. פחד אלוקים. אמרתי, מה זה לא מסתפקת בו? אז תתגרשי. אמרתי לו, בוא נתגרש, הוא לא רוצה. מה שיש לי איתו, יש לי איתו, אבל אם אני צריכה עוד דברים אחרים, אני תואמת בחוץ. הוא מסכן, יושב ואומר, מה זה, יש לי ילדים, מה, אני עזוב את הילדים שלי, מה, אני אתגרש? אני עכשיו אשלם מזונות, אשלם זה, אני אתאבד, אני לא אעשה את זה, מה? אם בלי ילדים אני אמות. איזה חולי הגענו? אחד מהרבנים בחולון סיפר לי שזוג, באו אליו זוג. הוא מסכן, נפל קצת כלכלית. היא רוצה להתגרש אחרי 3 שנים, שהוא קצת בנפילה. אז אמר לה הרב, למה? מה עילת הגירושים? היא אמרה לו, מה שהייתי רגילה אני כבר לא מקבלת. אמר לה, בסדר, אבל הסיטואציה היא לא פשוטה. קורונה, מצב כלכלי קשה. לא חרם, יש לכם 3 ילדים, משתבח שמו לעד, 3 בנים. למה לעשות את זה? אמרה, לא, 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 לא. היה יכול לעשות יותר, אבל הוא אומר, הוא עושה יותר, הוא משתדל, הוא עובד 2 עבודות. לא עבודה אחת, 2 עבודות הבן אדם עובד. כן, עובד, וכל השבת יושן, אז הוא מספר לי, אומר לי, הרב, הבן אדם עובד 2 עבודות, בוקר וערב, הוא רואה בית שעה. הוא אומר, הוא יושב מדי פעם באמצע העבודה, מהפחד שלו יפטרו אותו, הוא יושן באמצע המשמרת. אומר, תחשוב שעכשיו הבן אדם עובד, לא משנה, הוא אומר, תאר לך שעכשיו יש איזה משהו שמישהו, הכל דרך המצלמות ודרך המכשירים, לא משנה. אומר, הרב, אני חוטף פה שעה, שם שעה. אז אני בא שבת, אני קצת מתפרק על המיטה. מתמודד עם חובות. היה לנו עסק, הגיע הקורונה, סגרנו את העסק, פשטתי רגל, אבל אני נותן לה מה ש... הוא אומר, אתה לא מאמין, הוא לא נותן לי כלום, לא מפנק אותי, לא מספק אותי, תתתתי. באישה אותו ליד הרב ככה. אומר הרב, תבין, אני נשוי לה 15-16 שנה. 12 שנה, 13 שנה, נתתי לה הכל. לא החסרתי ממנה כלום, אז אני קצת תקופה קשה. מה קרה? מה, היא ענייה? אין לה מה לאכול? היא דואגת למשכנתות, לתשלומים? כל החובות עליי. אמרה לו ליד הרב, אם הוא לא משתנה והוא יהיה כמו בעלה של ובעלה של ובעלה של, ויהיה ככה, ויעשה ככה, ויקנה לי ככה, ויוציא אותי ככה, וככה וככה, אני לא רוצה אותו. אני צעירה, בחורה יפה, הבחוץ מחכה לי. הוא אמר לרב, בבקשה, שתצא החוצה, אני מתגרש. אין הסתפקות, צדי. אין הסתפקות.
ושיש לך משהו בעיה טוב, אז אין לך הכל והרבה, יש לך טוב, שמור עליו. לא תשמור עליו, אתה תאבד אותו. ובדרך כלל מתי מעריכים? שמאבדים. פתאום נזכרים מה היה לי. אין הסתפקות. אומר הרב, הרס עצמי. אדם לא מסופק, הרס עצמי. מה אני מכיר זוג ישב אצלי? נסו לאילת. הגיעו לאיזה בית מלון, לא יודע מה היא לא אהבה. זה לא מה שראיתי, זה לא מה שהתכוונתי, אני פה לא ישנה. אמר לה, תקשיבי, הפוסטמה. תראי פה את ישנה בבית. ואת ישנה. בית מלון, מה חסר פה? אתה לא מבין עניין, אתה בור ועם הארץ, אתה בכלל דפקט, תתחיל לקלל אותו. אתה לא ראית כלום בחיים שלך, אני עוד ראיתי. אמר לה, את לא ראית יותר מה שראיתי, התחילו להתבקח. אני רוצה שתחליף לי חדר, אני לא רוצה את החדר הזה, אני רוצה מלון אחר. אני שילמתי, אני רוצה... אני אומר לה, מה חסר פה? אומר לי, הרב, לא היה חסר כלום. היה נראה לה קצת קטן, קצת ישן, לא יודע מה... לא יודע מה היא פינטזה, כנראה משהו שם, לוסטרה עם איזה זהב, ומלאכית יורדת מהשמיים, שמה לך תותים על הקצפת ויוצאת מהחלון. לא יודע מה היא דמיינה, רבנו. לא יודע מה היא דמיינה. אולי את מלכת שווה קוראת לה באופן אישי לבוא, לא יודע רבנו מה הטמבלית הזאת דמיינה. אומר, הגענו לאלת, מראשון עד חמישי, היינו אומרים חמישה ימים להתפנק, הכל כלול הרב, הכל כלול. שמתי 8,700. אמרה לי, לאן הבאת אותי? לאן הבאת אותי? עד שהוצאת אותי, לאן הבאת אותי? הוא אומר, הרב, אני נשבע לך, אני אמרתי לה, אני לא מתבייש, אני אמרתי לה, אני אגיד לך את האמת, לא יודע, אני לקחתי אותך, אבל כל התפילה שלי זה שכבר השם ייקח אותך. לא יודע לאן לקחת אותך, אבל אני יודעת מה, הלוואי, השם ייקח אותך, הוא אומר לה. הרב לא יחסר שם כלום, נשבע לך. אומרת, יודע מה ההבדל בין לבינה? איפה שלא תשים אותי, אני מסתפק. זאת מה שלא תיתן לה ותשים אותה, לא מתאים לה, לא טוב לה, לא מסופק לה, לא מספיק לה. איזה קשה זה לחיות עם בן אדם כזה. איזה חי, איזה... אימא לזה, חיים אומללים. זה סבל בתוך העצמות. זה סבל היום ונורא. זה סבל שאתם לא יודעים לתאר אותו. זה סבל שהם... אני שומע את זה מאנשים, כן? אני שומע את זה מאנשים ואני אומר, סכן, איך הוא סובל? אני נפגש עם נשים טובות, יקרות, באות להשתבח שם, מהאזור שלכם פה. השתבח שם מולד, אזריקם, אזריקם זה לא רחוק, נכון? אזריקם עכשיו, הייתי ככה, שיעור פרטי לא מזמן. באה לי בחורה, בן פורת יוסף, הייתה אצלי גם ברחובות, גם באיזה שיעור ככה בנס ציון, אני חושב, ובאשדוד. ואני אומר לכם, אני ככה, אני תפסתי ככה את הראש, אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אני מרחם עלייך, אני מרחם עלייך, יש לי עלייך רחמים גדולים. היא אומרת, לפחות מישהו מרחם עליי, הרב. היא אומרת, אני נשבעת לך, אני 30, 29 שנה נשואה לו, 20 מגיל 18, אני בת 47, ואני נשבעת אותך, אני יכולה להתקשר אליו שתאמין לי, הרב. אוכל כל היום, סדר וניקיון כל היום. משהו רוצה, סליחה על הרב, שאני מתבטאת מולך בצורה כזאת, אני מרגישה כמו אחי הקטן אתה. נשבעת לך, אני... מה הוא רוצה ממני? בכל שעה הרב מבין, יש לו. אין דבר כזה, הוא מבקש משהו. רוצה משהו? אין לו. אין דבר כזה, אני אישה בכל מובן המילה. הכל, ילדים, אני מתקתקת ילדים. אתה נכון, יש לנו 6 ילדים, 5 ילדים, 6? מתקתקת ילדים. מה הוא רוצה, יש לו. הכל מש לו, הכל. וכל הזמן הוא מתלונן שחסר לו, ולא טוב לו, ולא מספיק לו. מילה אחת טובה, 29 שנה לא קיבלתי. פעם אחת לא אמר לי, איזה אוכל טעים. לא מובן מאליו איך את עושה את זה בשבילי. רק מתלונן, הילדים שלי לא, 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 כבר אומרים לי, אמא, תעזבי אותו כבר. תעזבי אותו. זאת אומרת, מנקה בבית לא דרכה אצלי. השם עדי הרב, מנקה. מנקה לא דרכה אצלי. חלונות, אני כמו אבו גבר. אל תראו אותי ככה. אני מרימה חלון לבד. מרימה אותו, מנקה מסילות, שואבת חתכים באצבע, כדי לא להראות לו, אני שמה, מה אני לא עושה? הכל רק שיבוא כמו מלך. חסר משהו בשולחן? חסר משהו בשולחן? שבת, חסר איזה סלט שהוא אוהב? נגיד, סתם דוגמה, אמרה לי, הוא אוהב סלט ביצים.
יום אחד לא הספקתי להכין, את אישה, יא זבל, מי צריך אותך? מה נשארתי איתך? אני עובד בשביל אחת כמוך, שזה אני עובד, איפה הסלט שלי? מה זה זה? ריחמתי עליה, רואי, אמרתי, חסקתי את הראש, אמרתי, תראה מה זה, יש לו הכל, לא מסופק, עצבני. מה זה? יצאתי יום אחד, אני לא אשכח את זה, יצאתי יום אחד מהקריות, מקריית אתא או קריית ים. בא לי אישה, אומרת לי, אני רק תתפלל שאלוהים ייקח אותי. שעשיתי חסד. אני לא יכולה, אני לא יכולה יותר, מה קרה? אומרת לי, אתה לא יודע איזה כללות הוא עשה לי, איזה מכות הוא נתן ליד הילדים, מכות לא מכות, מכות בנפש. אמרתי לה, על מה? היא אומרת, בלי כוונה, הרב אני... שכחתי להדליק פלטה של שבת. מה אתה תגידי לי? תגידי את האמת. אל תשקרי לי. מה בישלת? אמרה לי הרב, נשבעת לך, שני סוגי דגים, שני סוגי עוף, שני סוגי בשר אדום, צלי ואסדו. הרב, לחמים, ממולאו, הרב, אני בן אדם של מטבח. אני כל החיות שלי אומרות לי, את צריכה להיות קונדטורית, את צריכה להיות, לפתוח איזה מאפייה. אני אישה של מטבח, שכחתי. אמרתי לה, תגידי לו ממני, שיש נשים שלא מכינות כלום והפלטה דולקת להם. או שמכינות מעט והפלטה דולקת. עדיף אישה כמוך, שמכינה הרבה והפלטה לא דלקה. ואם הוא לא יודע להעריך אותך, הוא יאבד אותך, תגידי לו את זה ממני. חצוף, לא מסופק. אז הפלטה לא דלקה, מה קרה? מה קרה? הוא לא מסופק. לא טוב לו, תמיד משהו חסר לו, משהו מרגיז אותו, משהו מזיז אותו. זה החולי של החיים. חוסר סיפוק. לפעמים אני אומר, יש לך אישה טובה, יש לך הכל. מה אתה מחפש בחוץ? מה היה משוגע? נו, אז היית בחוץ פה יומיים, שלוש, ארבע, חמישה ימים, שישה ימים. נו, ומה? מה אתה חושב? מה? נו, ומה? מה זה? נו, ומה? נו, שבוע, שבועיים, שלוש, נו. נו, מי אמר שתהיה לך אישה טובה? יא טמבל. ועוד הלכה איתך, ואתה איזה... ואתה עוד נשוי, הלכה עם נשוי, חתיכת, אתה לא רוצה לשמוע מה יש לי דעה עליה. שהלכה עם גבר נשוי. נו, מה? יש לך אישה טובה בית, יא משוגע, שמור על הבית שלך. אתה תאבד את הבית שלך, אתה תאבד את החיים שלך, יא משוגע. הוא אומר שאתה אומר לך, אישה כזאת, אתה תגיע עד כיכר לחם, אתה תגיע. לא מסופק שכמוך. מה חסך? בואי תגיד לי, מה חסך? אתה יודע מה נמצא הפתרון יש לי ממך. חסך? אני אדבר עם... אני מכיר את אשתך. אני אדבר עם אשתך. מה חסר לך? מה חסר לך? אני אדבר. אני אדבר איתה. מה אתה אוהב? אני אדבר איתה. מה אתה רוצה? היא כמו אחות. אני אדבר איתה. לא חסר לי כלום. אז מה יש לך? אתה יודע מתי יהיה חסר לך? מתי שתאבד את מה שהיה לך. יהיה לא מסופק אחד. מחלה. מחלה ארורה. אין ארורה ממנה. זה אדם לא מסופק. גבר לא מסופק. אישה לא מסופקת. ילד לא מסופק. חבר לא מסופק. שותף לא מסופק. לא מסופק, אף פעם לא יספיק לו. ומי שאף פעם לא מספיק לו, הוא לא יספיק להגיע לשום מקום טוב. מקווה שאחרי השיעור הזה, המדהים הזה, המתוק הזה, המיוחד הזה, ששאלתי, ככה דרך העוזרים שלי, תשאלו את חנה הצדיקה הזו, שמקפידה להגיע לכל שיעור ושיעור שלי באזור שלה, כל שיעור ושיעור, צדיקה הילדה הזאת. באמת, השתבח שמולד כמו הילדה שלי. שם יברך אותך. צדקת אמיתית. אני, סליחה שאני אומר את זה, אבל כל מייל שלה וכל שיחה שלה הייתה מרגשת אותי מחדש. ולזכות אחרי פחות משנה שאני ככה היא באה לשיעורים, לפחות שאני ככה מכיר אותה, לזכות להיות ביום הולדת שלה, זה בשבילי איזה הסתפקות גדולה. זה בשבילי סיפוק גדול. לבוא וככה והשתבח שמו לעד. רגע לפני שאני עולה על מטוס,
בשבילי, זה בשביל הדבר הכי מתוק בעולם. לתת שיעור על מידת הסתפקות. שמי שיש לו את זה, מאושר. יש לו, אין לו, מרגיש שיש לו הכל. אבל מי שאין לו את זה, מה שלא יהיה לו, הוא ירגיש תמיד חסר ואין לו כלום. וזה המסכן הכי גדול. תזכרו את זה. שדה עוזיהו. אני פה לשדה התעופה. אז השם יברך אתכם בכל הברכות שקיימות בתורה, ובמיוחד יקדש אתכם ויברך אתכם הקדוש ברוך הוא, שייתן לכם את מידת ההסתפקות. שתהיו מסופקים כפרה עליכם. שתגיד תודה רבה על מה שיש. אני אומר לכם, אני חייב להתוודות. לא רציתי להגיד את זה. אמרתי, רונן, אתה לא אומר את זה. רונן, אתה לא מדבר על זה. אבל אני בא לי להגיד לכם. לפני שחזרתי בתשובה, אני אדם משתבח שמו לעד מאוד מסופק. יעידו עליי, האישה שלי, הילדים שלי, הקרובים שלי, החבר'ה שלי, אני לא בלהגיד תלמידים, כי אני לא איזה... אבל החבר'ה שלי, אלה שכמה עשרות ומאות שצמודים אליי יום-יום, יעידו עליי, אני חושב, תשאלו אותם, אני אדם מאוד מסופק. איפה שלו? אתם יודעים, אנחנו הולכים פעמים במסעדות אחרי השיעורים. אני תמיד אומר לי, המסעדה הזאת אני אוהב אותה הכי הרבה. למה? מסעדה פשוטה, ביתית, לא יותר מדי, הגשות ונרות, מטאפורה ו... הבעל הבית מגיש לך, אוכל ביתי, אני אוהב את זה, אני אדם כזה, אני... היום הייתי בצפון, אז איזה אחד פגש אותי, אמר לי, הסתכל, אמר לי, איך אתה דומה לרונן, לרב רונן שאולו? אמרתי לו, באמת? הוא אומר, כן, מה, לא אומרים לך את זה? אמרתי לו, כן, אומרים, בטח הרבה אומרים לך את זה, אתה לא מבין, אתה אחד על אחד הוא. עכשיו, אני ביום יום שלי, אני הפאות שלי קשורות בתוך הכיפה, אני הולך עם איזה שריג עליי או משהו עליי, ורגיל, לפעמים אפילו מכנס ספורט, נעל ספורט. אני אדם פשוט, מה, אני לא... לא הבן אדם עושה את הבגדים, לא הבגדים עושים את הבן אדם, הבן אדם עושה את מישהו. המעשים שלו, לא הבגדים שלו. בכל עת יהיו בגדיך לבנים. המעשים שלך שיהיו יפים. לא הבגדים שלך, זה שאתה עם כובע זה אומר שאתה רב. וזה שאתה שחור לבן, זה לא אומר שאתה חרדי. גם עורך דין יהיה שחור לבן. אז מה, אתה עורך דין? מה? המעשים שלך עושים אותך מי שאתה. ואז מתוק, הוא מתוק. הוא עובד בריבר, בחצור הגלילית, בראש פינה שם, בשייקים. אני תמיד שמגיע לשם, אני לוקח לי איזה שייק כזה, חמת בוטנים. אז הוא מסתכל, אמר לי... הרבה אומרים לך את זה. אמרתי לו, כן, הרבה אומרים את זה. איך אתה דומה לו, יאללה. אמרתי לו, ומה, אתה מדבר על ה... על זה שאתה, אז זהו, כן, כן, אומר הרב רונן, כן. אמרתי, מה, אני שומע שורים שלו כל היום. אמרתי לו, וואי, איך שימחת אותי. אז אומר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תודה, מותק. אז אני, לא, אתה לא, אתה לא הוא. כאילו, אתה לא הרב רונן שאולו. אמרתי לו, לא, לא אמרתי לך שאני הרב רונן שאולו. לא, זה אתה? אמרתי לו, כן, לא, לא מאמין לך. יש לך פה אצלנו זה, אתה רשום אצלנו במערכת, בריא, ואמרתי לו, כן. תביא את הטלפון שלך. אמרתי לו, 05 זה. יו, זה אתה. די, בימה, אפשר תמונה. אמרתי לו, בטח כפרה עליך. לא עשיתי אותך ככה, אומר לי. אמרתי לו, השתבח שמולד, הכי טוב לא לזהות אותי ככה. אמרתי לו, יוסף הצדיק, היה צדיק, והאחים שלו לא זיהו אותו. אומרת התורה, למה? כי לא היה לבוש בבגדים של ה... שהם היו רגילים לראות אותו. שמי שמתעדר ומתפאר בזכות הבגדים שלו, הוא גאוותן. כי לא הבגדים עושים אותך מי שאתה. המידות שלך עושים אותך מי שאתה. השם הטוב שלך. לכן את הילדים שלי תמיד חינכתי. לא אכפת לי איך תתלבשו. אכפת לי איך תתנהגו. לא אכפת לי איזה צבע יהיו הבגדים שלכם. שהלב שלכם יהיה לבן וטהור. שלא תעשו לאף אחד שחור. שחור לבן לא קובע אם אתה חרדי. תזכרו את זה כל החיים. מה אני אומר לך, הלוואי הייתי חושבת פה עם מכנס טרנינג, הלוואי. אבל זה בגדי עבודה, צריך להתלבש, מה לעשות? מה קרה לך? אני לפעמים עולה עם אח שלי, הייתי עולה עם אחי סבי למטוס, איך שאלה אמר לי, רונן, אכלת אותה.
למה? אתה יודע, מכנס אלגנט, חולצה כפתורים, אתה יושב ככה 13 שעות במטוס, לא רוצים לשמוע איזה לא נוח זה. אתה איך שאתה נוחת, אתה מחפש בשדה התעופה מקלחת. אח שלי סבי, אני נכנס לשירותים, מחליף למכנס אדידס ספורט, חולצה כיפית, יושב במטוס ככה, מסתכל עליו, אומר לי, לא שווה להיות רב. אני לא סבי, אני... השתבח שם הולד. השתבח שם הולד. שתמיד נשאר בעלי מידות. הכי חשוב להיות בעל מידות טובות. חשוב להישאר אדם עם יראת שמיים. אדם מסופק. אדם מסתפק. אדם שהכל מספיק לו. תמיד שהכל יספיק לנו. שנהיה מסופקים מהכל. שבעזרת השם תמיד נגדיל תורה ונאדיר. שתמיד נעשה בקדושה ונצליח. והשם מברך את כולכם ואת כולנו. בכל הברכות שקיימות בתורה כולה. ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת שלו, לבית שלו, לכל שיעור בנושא שהוא יבחר או אני אבחר, כמו שהיום חנה הצדיקה שמחה עליי שאני אבחר נושא, ומקווה שבחרתי נושא טוב, ישתבח שם הולד. אז בעזרת השם, התחזקנו קצת? כן? ישתבח שם הולד. אז אני באמת באמת מודה לך על הזכות ביום הולדת שלך להיות כאן. שימחת אותי מאוד. ואני באמת באמת מרגיש מאושר, עם סיפוק גדול, לבוא ליום כזה מרגש שלך, ולהיות חלק מזה, ומקווה שגם אני שימחתי אותך, גם שהגעתי, גם בשיעור, ובכלל, שהקדוש ברוך נתן לנו כזאת מתנה, שהשתבח שמו לעד, זכינו לעסוק לשמה, לעשות למען הקדוש ברוך הוא, לעשות למען עם ישראל, לעשות למען שיהיה פה טיפה יותר טוב, קצת יותר טוב, כי אחרת לא נשאר פה שום דבר טוב. הכל רקוב כאן, הכל שקר כאן, הכל איכסה כאן, הכל נהיה לא אמיתי, הכל מזויף. ולצערי המזויף כבר נראה אמיתי לגמרי. תסתפקו. תהיו מסופקים. לא משנה איפה אתם הולכים. איפה אתם הולכים לישון, אתם הולכים לאכול. יש מה לאכול? יש לישון? ככה חיו רבותינו ואבותינו. אם יש, ברוך השם מספיק. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 052-977-1033. מי שרוצה להתעדכן תמיד איפה נהיה, מתי נהיה. עדכונים, פלקטים, 050-63-222-63. בעזרת השם יתברך, זה שיעור האחרון שלפני שאני יוצא לחוץ לארץ. איך שאני נוחת בעזרת השם יתברך, אז יום ראשון, איך שאני נוחת, זה אומר לא ראשון הקרוב, ראשון אחריו. יש לי שיעור ברחובות בשעה 5:30, אני חושב בערך. מי שרוצה לקבל את הפלקט של השיעור ברחובות, לא רחוק ממכם, אני חושב שרחובות זה איזה 20-25 דקות אולי, לא טועה. למי שבא גם, כן. אז רחובות, שיעור אצל נדב, כפר עליו, נדב הוא שם התוק שלי, שמטפל לי ברכב, במוסך מזדה פורד, שתמיד דואג לי שאני אסע לשלום, יחזור לשלום, ובבטיחות, שתבח שמולד. אז ברחובות, מי שרוצה, שיעור ביום ראשון איך שאני נוחת, בתאריך, מה זה יוצא? 26, נכון? וכל היתר יש שם באותו, מי שרוצה כבר לדעת את הלוז של התאריכים האלה, אז 26 לפברואר למניינם, 5:30 רחובות, 9 קריית ים, יום שני נתניה ב-6, פרדס קץ ב-8, יום שלישי אני בשתי חתונות של אנשים מאוד יקרים לי, אז אני לא יוצא לדרוש, יום רביעי אני בקריית ביאליק ב-7, חיפה ב-9, יום חמישי של אותו שבוע, השני למרץ, אני באשדוד בשעה 9:30. אז בעזרת השם, ככה מי שעוד
מעודכן ומתעדכן, אז יראה את כל הלוז שלנו של כל השבוע של פורים ואחריו. יכול להיות מעודכן בערוץ, במספר שנתתי, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר יצרפו אתכם. קהל קדוש, שדה עוזיהו, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה, אמן ואמן. השיעור תורה הזה כולו, כולו, כולו מוקדש לזיווג הגון של רבקה בת אסתר, קטי שירה בת כוכב, הודעה בת כוכב, אמור בת אליזה, ניקול בת יבגניה, אדל בת ימית, בר בת ליאת, ליטל שמחה בת אופרה אורלי, לינוי שושנה בת אופרה אורלי, חנה בת אסתר, הילה בת אורית, ולכל הרווקים והרווקות, הגרושים והגרושות, האלמנים והאלמנות, אמן ואמן. שיעור הזה גם לעילוי נשמת יהודה בן לאה, שלמה בן רבקה, אני בת אסתר, אסתר בת פורטונה, רחמים בן רבקה, קורן חיים בן שלומית, וכל נפטרי עמו ישראל, מאדם הראשון ועד האחרון, אמן ואמן. להבדיל לרפואה של רוני בן אליס, אדר חיה בת מלכה, לאה בת רחל, הרב ישעיהו פינטו בן רבן זהרי, הרב שלום ארוש בן ימנה, שירן תואר בת שמחה סימאל, ולזרע של קיימה של פלורה אורה אביטל בת רבקה שרית בת יבגניה. וכל הברכות וההצלחות והמזל טוב למזמינת הערב הצדקת, הילדה הקדושה והתאורה, חנה בת אסתר, שם יברך אותך בהרבה מזל. ואם כבר מדברים על או מזל או שכל, או קצת מזל הרבה שכל, או הרבה מזל קצת שכל, אני מברך אותך להרבה, רק והמון מזל טוב. ורק מזל. בחיים צריך מזל. איזה כיף היה לי איתכם. ברוכים תהיו. קשה להיפרד, קשה להיפרד. הנה, אני אומר לעצמי, וואלה, עוד צד, עוד צד, אדמת הקודש, עוד צד, עוד טיפה, וואלה, אני, איך שאני טס, אני כבר חכה לחזור, השם ידי. יש לנו ארץ נהדרת. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. יגדיל תורה ויאדיר קדיש.